תודה לאירנה ולמשפחת אפזלין ולמשפחת גרוסקופ, כבוד השגרירים, כבוד הרבנים, נכבדיי כולכם. פרופסור נימהר פעם אמר על העם היהודי משפט קובע. אומר לעם היהודי הייתה יותר היסטוריה מאשר גיאוגרפיה. זה נכון, אבל זה לא כל הסיפור. שניסו לסלק אותנו גם מהגיאוגרפיה וגם מההיסטוריה. במשך 4,000 שנות קיומנו, חצי זמן היינו על אדמתנו, חצי זמן היינו בתפוצות, בגולה. אין כמעט עם שחי תקופה כזו והצליח לחיות או בלי גיאוגרפיה או בלי היסטוריה. אנחנו היחידים שהצלחנו. אנחנו שמענו קודם את הילדים מכל השפות. אין עוד עם שדיבר כל כך הרבה שפות, ועכשיו כולנו מדברים עברית. חזרנו לשפת הנביאים. העם סבל מאוד. פעמיים חורבן, שואה, 7 פעמים מלחמות, רדיפות, פוגרומים, רצח, עד היום הזה. אבל כן, באמת השאלה, מדוע זה כל כך חשוב שיהיה לנו מוזיאום? מפני שניסו לנפץ אותנו פיזית ורוחנית. אירופה במידה רבה זה בית קברות העם היהודי, אבל גם את בתי הקברות מנסים לחלל. גם את המצבות מנסים להרוס. כל הזמן רדיפות, והעם עומד עקשן, משלם את המחיר ואינו מוותר. מי שאשם בכך, אני אומר אשם במרכאות, זה משה רבנו. ברגע שהוא החליט על 10 הדיברות, הוא קבע שאנחנו נהיה עם קטן. רוב האנשים האחרים אהבו את האלילים, את הכוח, את העוצמה, את היופי. משה רבנו אמר לעם שלנו, אתם תחיו על הרוח, על המוסר. ברגע שהוא אמר שאנחנו נהיה עם שבראש ובראשונה יעמוד על המוסר, הוא קבע שנהיה מיעוט. אכן היינו למיעוט. אכן שילמנו את המחיר. אבל גם אכן זכינו לעבור את כל 7 המדורות האלה ולהישאר עם, ולא סתם עם. עם שעבר את כל המבחנים ונשאר עם. עם שאחרי כל כך הרבה זמנים, אחרי הפסקה כה ארוכה, התאסף מחדש, קם לתחייה, חזר לארצות, מדבר עברית, בל יאומן. גם היום, רק חצי מעמנו נמצא בישראל, החצי השני נמצא מפוזר בעולם. אנחנו צריכים לאסוף כל פיסת ידע, מפני שמי שחושב שצריך לחשוף רק את העתיד הוא טועה. צריך גם לגלות את העבר, מפני שהרבה דברים שהיו שייכים לעבר נעלמו, נהרסו, שרפו לנו ספרים, שרפו לנו זיכרונות, הרסו לנו מונומנטים, כלום, לא עמד לפני עצמו. על כן המוזיאום שעומד לקום הוא בעצם מציבה לעם מיוחד במינו, של כושר עמידה, של יכולת לסבול, ליפול ולקום, לעמוד על קידוש השם ולקדש את השם. אני מאוד גאה להיות בן העם הזה. ואילו הקדוש ברוך הוא היה שואל אותי איפה אני רוצה להיוולד, ואיפה אני רוצה לחיות, כאן, בארץ ישראל, אבל גם להיות, בעת ובעונה אחת, גם בן העם היהודי בכל מקום שישנו. אני גם יהודי וגם ישראלי. יהודי בהיסטוריה, בגיאוגרפיה, אני ישראלי. על כן, למוזיאום הזה יש ערך כה רב, יותר מאשר כל מוזיאום אחר של עם אחר. ואני פונה לכל אנשים,
לסייע היוזמה החשובה הזו, לאסוף את ההיסטוריה במולדת שלנו ולתת לה גם לה קול מדבר, זיכרון חזק, ולזכור את מה שעבר לנו כדי שנוכל לעמוד גם על מה שצפוי לנו. תודה רבה וערב טוב.